איי, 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 אני לא מקנה בהם. אני לא מקנה בכל אלה. יש כאלה מסכנים, נסחפים סתם על הדרך, הם רואים שזה עושה רעש וזה... היום זה נהיה עין, אז אפילו שהוא לא כזה, הוא מדבר כמו הטיפשים האלה. אני לא מקנה באנשים האלה, רבותיי, כשיבוא המשיח, והקדוש ברוך הוא ישפוט את כל האנשים האלה, שפתאום אתה רואה את כל אלה שהיו אלי הארץ, החזקים, הסלב. פתאום אתה רואה המשיח מוריד אותם לעמק יהושפט, שופט אותם ומראה לך שכל אלה שפה היו, היו הגדולים, פתאום אתה רואה את כולם ככה. מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי? אני שופט בגץ. הלו, בגץ, גוונץ, גבינה צהובה. הלו, אין, זה כל זה מאחור, זה פסה, פסה. אתם התנהגתם בצורה שהלכתם נגד השם ונגד משיחו. אתם הלכתם מנגד כל סעיף וסעיף בשולחן ערוך. אתם הלכתם נגד כל דבר שבקדושה. אתם נלחמתם בכל יהודי ויהודי. אתם תמיד הייתם ידכם על העליונה עם שונאי ישראל ואף פעם לא עם אוהבי ישראל. לא יאומן כי סופה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מאיפה זה מגיע? מאיפה זה מגיע? מה לומדים כל הילדים שלנו בבתי הספר? להיות שמאלנים, מה אתם חושבים? מה הם לומדים? להיות כאלה. מה המורה שלהם מוכר להם? איזה טוטים, איזה קשקושים, איזה בלבולי מוח הוא מוכר להם שם? מה הם יודעים לעשות? לקחת את התנ"ך ולהגיד להם שיש סתירה בפסוקים? אתה יודע לקרוא פסוק בתנ"ך, הוא אומר להם שיש סתירה. צריך לתת לך סתירה, להעיר אותך, איזה סתירה? אתה לא יודע לקרוא פסוק. אתה לא יודע לקרוא פסוק, אתה אומר לי סתירה. הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. והם באים לעשות צחוק מהתורה שלנו. זה פורים בה. זה בפורים, רבותיי, להראות לכל העולם כולו. שכל קובעך לא יבוא שוב ולא יקם לו כל החוסים בך. רבותיי, תדעו לכם, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, הוא יכול להיות בתוך מסגר, הוא יכול להיות בתוך מערכת שהנה אמן שולט, והנה פחד, והנה הילדים קשורים, והתינוקות של בית רבן, והנה מרדכי הצדיק, הרב הזה, שאתה הרב, הרב, הוא עם שק ואפר, נו מה שווים הרבנים. תראה מי שולט, אמן שולט. אתה צודק. הנה העץ מוכן. השאלה למי? אבל למה נכין אותו? העץ אשר הכין לו, נכון, הוא הכין לעצמו. אתה אומר מדרש, הוא מדד את זה על עצמו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בואי נעשה, זה מתאים לך. כך אומר המדרש, זה מתאים לך בול. אתה ממש מתאים לעץ, והעץ מתאים לך? השתבח שם עולה. יפה מאוד. בדיוק על המידה שלך. השאלה, מכינים את העץ, השאלה למי מכינים? כתוב בפסוק, רשע יכין וצדיק ילבש. זה מדובר על הכסף של, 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 של הרשע. אמן הכין הרבה כסף, ומי קיבל את כל הכסף של אמן? מרדכי. רבותיי, תראו איך הכל התהפך ונהפוך הוא. תסתכלו, אל תחשבו שההיסטוריה חוזרת. אחים יקרים, ההיסטוריה לא הייתה פעם. בתורה אין היסטוריה. תורה באה ללמד אותך מלשון הוראה, תדע לך מה היה, מה שהיה הוא שיהיה, אומר שלמה המלך.